עם החיקוי ג'יטי הזה. נותן את פיי טוב. זה הספמון היה לי חיית הרבה יותר רציני. הדד טופ. איי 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 איי, אפה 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 אפה. אז הדד יפה, הדד יפה על טופ יותר. אפה שזרקתי. איזה להקה, בואו נבש, מלווים אותו פה לפחות עוד שש חתיכות כאלה. איזה גודל. מאוד יפה. זה נשמע טוב, נכון? זה נשמע כמו בינית, לדעתי. אני לא מנסה עוד, איך נעזור לה. תקח אותה לחוף, רוצה לראות אותה. זו מילית נחמדה, כמו של הבוקר. לא, אנחנו חוזרים לפה, אנחנו הולכים לשם. אני עכשיו מחליט, לא את, ננסה לך, היא רוצה. ננסה להשקה לחוף.